עד שבשנת 2020 יהיה פה נגישות. אנחנו החרשים התרגלנו לקבל את מה שיש, נסתדר, לא נורא, נאמר על גורלנו, נסתדר עם מה שיש. בתי חולים, אין נגישות, לא נורא, נסתדר. מה זה נסתדר? אני שואלת אתכם, עד מתי? עד מתי? אנשים מתים, אנשים סובלים, מקבלים טיפול לקוי, הילדים שלכם יסבלו, אין דבר כזה. אין דבר כזה. אנחנו אומרים, די, היום אין תירוצים. אין תירוצים. משרד הבריאות לפני שנתיים, פנינו אליהם. פנינו בנושא, אומרים, אנחנו עושים, יש תוכנית מיוחדת, יש פיילוטים, אמרנו, בסדר, נחכה. Thank you.